קבלו עכשיו תיעוד של הלוחם איתן מפלוגת אריאל ושל הרב יואב קפלן, שליח חב"ד מאלבניה, שהגיע לארץ מאז 7 באוקטובר, הוא נמצא כאן במילואים, וגם הוא לא פספס את תקיעת השופר. תראו. כאן במסדרון נצרים, תות 707, מאחלים, חודש טוב. מה, זה תמונות מדהימות, מדהימות, צמרמורת. תמונות של ניצחון. מדהים, איזה תמונות, וואו, וואו. תקיעת שופר בלב עזה. איזה יופי. אלה הלוחמים שלנו. טוב, ראינו במהלך הלחימה הזו. אנחנו נראה סליחות לרצועת עזה, וצום כיפור, וסעודת ראש השנה. וואו. כל נדרי וסוכות. מדהים. ושמחת תורה. סוכות, הוא. מן. אלה תמונות הניצחון. טוב, לא קשה להקים סוכה. אוקיי, אני לא אמשיך. מה אמרת? אלה תמונות הניצחון שמשפיעות על תודעה של האויב. כן. זה הכי חשוב. כן. זו ההשפעה ישירה על תודעה של האויב. בדיוק. תקיעה בשופר גם בהר הבית השנה. לדעתכם? או שאנחנו עוד מפחדים מניצחון. עד הניצחון המוחלט בעזרת השם. טוב.